כולם אומרים לי שאני בסדר, אומרים לי ברחוב, היי אתה שם, אתה נחמד, אבל אני יודע שאני סתם טמבל, טמבל, תוכלו לראות מיד מיד שמישהו פותח לי את הדרך. יצאתי אני כי לאידיוט לא טוב להיות מהר המחשבות לרצות קבוע אבל בראש של מישהו אחר השכם בבוקר קם להתגלח אני רואה עוד טמבל ממולי מה הוא רוצה אם הוא מתווכח טמבל הרי בעצם הטמבל זה אני באוטובוס תמיד יושב אחור שלא ידברו עליי מאחורי שהיה המחשבות מתרוצצות קבוע אבל בראש של מישהו אחר אני בודד והסיבה היא זאתי שמתמיד הייתי בררן אבל בסוף אמצא את האידיוטי שתחלק את החיים עם מטומטם היא באמת